ששלא גורל, אפילו כוסר על מנתים שאתה מביא, הפוך על הפוך. יש לו אלו. אוי, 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 הפוך על הפוך, זהו. הזקנה, טוב, דקו של עולם, גם עליך תערוך אותו. תגיעו להגיד את זה אחר כנראה מה. זה בומר על העולם, תדע, מה שאתם מסלים אתם תוכלו את זה בטעם עולה עזור לכם. בשבת פרשת תצווה, שבת פרשת זכור, נתחיל פרשת זכור, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך, בצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגע, ולא ירא אלוהים. ומצוות עשה מהתורה, לזכור את מה שעמלק עשה לנו. ומצווה שתמחה את זכר עמלק. יש מצווה זכור, את אשר עשה לך עמלק. מצווה לדחות את זכר עמלק. יש לא תשכח, לא לשכוח את מעשה עמלק. זכור, דורש את הגמרא במסכת מגילה, בדף י"ח, זכור בפה. איך לזכור בפה את מה שעמלק עשה. היום אנחנו לא שומעים, לא זוכרים בפה. בן אדם שומע, בספר, בן אדם שומע את בעל הקורא, שהוא קורא, ואתה שומע. אבל אני יוצא ידי חובה, עמידין, שומע כעונה, אני שומע אותו, הוא מכוון להוציא אותי ידי חובה, אני מתכוון לצאת ידי חובה, וכאן צריך לכוון לצאת ידי חובה, כי זה מצווה דאורייתא, ומצווה דאורייתא לכולי עלמא, לפי השולחן ערוך, צריך כוונה, אז צריך להתכוון. אני מכוון לקיים מצוות עשה דאורייתא, לזכור את מה שעמלק עשה בספר, בקריאת ספר תורה. על מה יצא הקצף? על עמלק. על מה יצא הקצף? עמלק אשר קרחה בדרך. הוא בא בדרך. הוא גם אשר קרחה. וגם איפה הוא בא? בדרך. לפחות היה בא כשאתה הגעת כבר למנוחה ולנחלה, כשאתה כבר הגעת לארץ ישראל, ואז הוא יבוא עליך למלחמה, נו, ניחא. אבל הוא עדיין לא, אתה עדיין לא הגעת, היית בדרך. והוא בא וצינן את הקדרה על קירור ביראת שמיים. הקדוש ברוך הוא לא מוכן לסלוח, לא יהווה השם סלוח לו. תרדוף אותו עד חורמה, אשר קרחה בדרך. אבל יש עוד דבר שאומרים, עמלק הצליח להכניס אשר קרחה, קרחה זה לשון מקרה, שבן אדם מקיים את המצווה, אבל הוא לא מקיים את המצווה בקבע, הוא מקיים אותה באקראי. זה אשר קרחה בדרך, בדרך שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, לכו בדרך החיים, בדרך של תורה והמצוות, והוא אשר קרחה, הוא טוב, באקראי, יום כן, שבועיים לא. שבת כן, 50 שבתות נופש. בתורה זה לא ככה, במצוות זה לא ככה. אשר קרחה, אל תהיה אשר קרחה, זה עמלק אשר קרחה. מקרה זה עמלק, אתה תהיה קבוע. אשרי אדם שומע עלי לשקוד על דלתותיי, יום יום לשמור מזוזות פתחיי, להיות בקבע. ואז כבן אדם זוכה להיות בקבע, קבוע, אז יש לו מעלה, למדנו כבר כמה פעמים, שבן ישעיהו כותב, אדם שיש לו קביעות, כל קבוע כמחצה על מחצה, זה עושה לי את זה 50%. אני, יש לי קביעות של לימוד חצי שעה, אם אתה קבוע עם זה כמו בטון, תדע לך שהקביעות הזאת שווה כמו 12 שעות ביממה. איך? מה ההיגיון? ככה זה הדין וההלכה, שהגמרא אומרת במסכת כתובות בדף ט"ו. גם לדיני איסור והיתר יש לזה השלכות, גם לדיני ממזר, איפה נמצא הממזר? בשולחן ערוך באבן העזר בסימן ד', איפה נמצא הממזר? קבוע כמחצה על מחצה, כי אני מסתכל כאילו יש בעיר, יכול להיות שאני מתייחס לבן אדם כאילו 50% מהעיר ממזרים, איך? יש פה מישהו קבוע, הוא גר פה, לקביעות, קבוע כמחצה על מחצה. זה העניין של קביעות, רואים מה זה העניין של קביעות, כמה חשוב העניין הזה של קביעות. טוב, אחרי שאנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא כל כך אומר לך, אל תשכח, זכור, תמחה, לא רגע, למה אתה לא מוחה אותו? אין השם שלם ואין הכיסא שלם, עד שימחה שמו של עמלק, תמחק אותו עכשיו וזהו, שפחה אחת, הקדוש ברוך הוא יגמור אותו. למה הקדוש ברוך הוא בכל זאת משאיר אותו? אומר האלשך הקדוש, אתה יודע מי זה שרוש, מי זה העמלק? בשביל שהקדוש ברוך הוא ימחה אומה, כתוב יפקוד השם על צבא מרום במרום.
הקדוש ברוך הוא, לפני שהוא משמיד איזה אומה, אז הוא את השר שלה מפיל למעלה, ומיד, ומעלה היא נופלת. זה כמו שיש פרח יפה למעלה. כשאתה עוקר אותו מהשורש, הוא כבר למעלה כבר הלך. אולי הוא עוד קצת יום, יומיים, יתפוס מעמד, אבל אחר כך הוא גמור. ממתי הוא גמור? ברגע שתלשתי אותו. הקדוש ברוך הוא, בשביל להפיל אומה, הוא צריך להפיל את השר שלה למעלה. עמלק, מי זה השר שלו? סמך מם. זה השר, זה סמך מם. סמך מם, אנחנו צריכים להפיל אותו. כל זמן שהוא הסמך מם, הוא השטן, הוא מכשיד את האנשים בעבירות. אז איך אנחנו נצליח? מה, הקדוש ברוך הוא יעשה בשבילנו את העבודה? הוא שלח אותנו לפה, ואנחנו נעשה את העבודה. אז זכור את אשר עשה לך עמלק, ולא תשכח, אתה יודע איך מחים את שמו של עמלק? על ידי שאתה מקדש את שם השם. אנחנו אומרים, יהיה שמר רבה מברך לעלם, לעל מעלמיה יתברך, אומרים התוספות במסכת ברכות בדף ג', יהיה שמר רבה מברך. שמו הגדול, השם של הקדוש ברוך הוא, יהיה שלם. שם, שמה זה שם, יוד כה. השם שלו יהיה שלם, ויהיה מבורך, ויתגדל, שיהיה יוד כה ואו כה. איך הוא יתגדל? איך הוא יתקדש? שאנחנו נקדש אותו. כשאנחנו נקדש את שם השם, זה מחיית שמו של עמלק. כך אנחנו עושים. היום אנחנו לא יודעים מי זה עמלק. מי זה עמלק היום. לא יודעת. אמנם כתוב, זה ממו אל תפק. אז הגמרא אומרת במגילה בדף ו, זו גרמניה של אדום. כותב היעבץ שמה, זה גרמניה. לא גרמניה, גרמניה. זה גרמניה, אלה אדום, זה עמלק. אבל סנחריב בא, בלבל את האומות. אנחנו לא יודעים היום מי זה עמלק. אין לנו את המצוות עשה היום, למחות את עמלק בפועל, בידיים, להרוג אותו, אנחנו לא יודעים מי זה. אבל אף על פי כן, בלב, לעשות את המעשים שאנחנו כן יכולים, זה כן, זה אדם יכול לעשות. זה תמיד אפשר לעשות. וזה המצווה שעלינו לעשות גם בזמן הזה, לזכור את מה שהוא עשה ולמחות אותו. אז זה מה שיש לנו השבת, מצוות עשה מהתורה. ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך, תתית למאור. ואתה תצווה את בני ישראל. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה על מעשה המנורה. ויקחו בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך, תתית למאור, לעלות נר תמיד. מה זה תצווה? צו, כל מקום שכתוב צו, זה לשון זירוז, זריזות. תצווה, זריזות, זריז. למה הקדוש ברוך הוא אומר למשה בלשון כזאת, ואתה תצווה את בני ישראל? הגמרא אומרת שבדור הזה אין לנו מישהו שיודע להוכיח. למה? כי אם יאמר אדם למישהו יגיד לו, משהו כזה, טול כיסה מבין שיניך, יש לך משהו בין השיניים, נראה לו, טול קורה מבין עיניך. אתה מדבר, אני עשיתי איזה משהו פשוט, אתה עשית איזה משהו שחייבים עליו סקילה. אל תדבר עליי, לך, תלמד קודם, אחר כך תבוא אותה, אחר כך תבוא אליי. אין לנו מישהו שיודע להוכיח. קשוט עצמך תחילה, אחר כך קשוט אחרים. אבל אם הקדוש ברוך הוא היה אומר למשה, היה אומר למישהו אחר, תגיד לבני ישראל שעשו משהו בזריזות וזה, אגיד לו, אלו, חביבי, אתה מדבר איתנו על זריזות? אתה גם כן, חתיכת עצלן אחד גדול. מה אתה מדבר איתי? הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אבל ואתה, שאתה זריז במצוות, משה חכם לב ייקח מצוות, אתה תצווה את בני ישראל, אתה יכול ללכת לזרז אותם. לך לא יגידו, משה, אתה מזרז אותנו, עד שתבוא אלינו תדבר על עצמך. לא, לא, משה הוא אלוף בזה. ואתה תצווה את בני ישראל, אתה יכול ללכת. ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור, להעלות נר תמיד. למה צריך שמן זית זך? למה לא מספיק להגיד, ויקחו אליך שמן? אני לא יודע שמן זית זך, מה עכשיו, שמן קנולה? שמן מכונות. מי אמר שמן זית? שמן צנונות, שמן דגים, שמן פוקאות, רטרן, נפט, מה? מי אמר לך שמן זית? בית המקדש. בית המקדש. זהו, הגמרא אומרת, כתית למאור ולא כתית למנחות. כתית למאור, כמו שרש"י אומר, כתית למאור ולא כתית למנחות. בדרך כלל, בנוהג שבעולם, אז בן אדם לוקח את השמן המובחר, שם את זה בשביל האוכל, ואת השמן, כאילו, שמן למאור קוראים לזה היום, שמן למאור, זה למאור. החומציות שלו לא מתאימה בשביל המאכל, אז אתה שם אותו למאור.
הקדוש ברוך הוא אבל לא היה צריך את האור בבית המקדש. וכי לא, ראה הוא צריך, צריך את האור שלך. זה רק עדות שהקדוש ברוך הוא משרת השכינה שלו בינינו. אז הקדוש ברוך הוא אומר, קטית למאור. למה תיקח קטית? השמן זין זך. שים את זה למאור. למנחה תיקח את השמן הפשוט יותר. כדי להראות לך שאני לא צריך את, אני לא צריך את השמן בשביל לאכול. הנה, למנחות אני לא אומר לך לקחת שמן זית זך. למה אני אומר לך לקחת שמן זית? קטית למאור. וכי לא אומר עוד צריך, זה גם קושיה. כן, אבל זה קשיה. וכי לא אומר עוד צריך, זה למה, קודם מחדד את הקשיה. יש פה נוי מצווה. לא, נוי מצווה, זהו. נוי מצווה? גם במנחות, נוי מצווה. לא, אוכלים את זה. למאור לא אוכלים, זה נטו למאור. אבל יש פה עוד רמז גם, קטית למאור, אומרים שבן אדם שהוא כתוב, הסקט ושמע ישראל. הסקט מדרשות לעשות כיתות כיתות, לעשות קבוצות קבוצות. אתה יודע במה תעשה כיתות, במה תעשה קבוצות? למאור. ללמוד, תעשה עוד שיעור, עוד קבוצה, זה קטית למאור, עוד כיתה ללימוד, זה כן. אבל לא במנחות, לשבת לאכול, עד רבה, כשיש הרבה אנשים, כבר ויפתח השם את פי האדון. מתחיל לדבר, כתוב ליבו ביין, ויש לו עוד חברים, הסעודה במקום להיות 10 דקות, נהפך להיות שעה. לא אחר על הזמן שלך, סתם. עברת אותו. קטית למאור. אתה היית עושה קטית, כיתות, כשאתה הולך ללמוד, למנחות. עוד עשיר רבים, והחרק שלנו, מי שיש לו חביבי את הספפיננוס, הוא פותח שולחנות, אנשים באים. למה? יש מלא לטחון. אבל בחרק שלנו, אדם רש אלו, מה זה קושי תצנביץ', מי מתקרב לו? כתוב, ויסגר כליון לעוני, וייסם קצון משפחות. אומרים שכל הזמן שהאדם עני, לא מכירים אותו בכלל, כי יש לו קרובי משפחה, בני דודים, לא מכירים אותו. פתאום פעם אחת הוא זכה באיזו הגרלה גדולה, יש לו פתאום עכשיו הרבה נכסים, ויש לו כסף, פתאום כל אחד עכשיו, וזה השבילה. אני בגלל שלך, אתה לא זוכר, נו, אספת את הנה, אספת את החיות, אתה לא זה. ויסגר רביון מעוני, פתאום ויסם קצון משפחות. פתאום, זה המשפחה שלא נהייתה כמו עד רצון. כולם זה, מקודם לא הכרתם אותי בכלל, לא רציתם אותי. קטית למאור. ויסם קצון, כמו לה, המנגל מתחיל לעבוד. מה זה ויסגר? קטית. חוזק. קטית למאור. חוזק. קטית למאור ולא קטית למנחות, באה ללמד לאדם. אתה יודע איפה תכתות את עצמך? בדבר של מאור, בדבר של תורה. אז בן אדם שיתאמץ, אבל לא קטית למנחות. כשבן אדם רוצה להגיד, טוב, אני אעבוד קשה בשביל שתהיה לי מנוחה. עד רבה, ויהיה מנוחה כי טוב את הארץ כי נעימה, ויהיה שכמו לסבול. ויהיה שכמו לסבול, העולם הזה זה לא למנוחה. העולם זה לעמל, אדם לעמל יולד. ועד רבה, כשבן אדם מחטט את עצמו לתורה, אז הקדוש ברוך הוא מציל ממנו, פודה לו את האיסורים של דברים אחרים. כל התאמצות שאתה מתאמץ ללימוד תורה, לדבר של מצווה, אז כנגד זה הקדוש ברוך הוא מוריד לך מהשק של הייסורים. כן, אבל בדבר, אם אדם מחפש לעצמו מנוחה, טוב, אתה רוצה מנוחה במאור, יהיה לך קטית למנחות, יהיה לך שמה, חביבי, שמה תצטרך לעבוד קשה. אומרים, חפץ חיים אמר, שפעם אחת, היה איזה אדם אחד, עבר דירה. הגיע לדירה חדשה, בלילה הוא שומע חקודים, שומע קצת השירים, שומע זה, אמר טוב, נו, ברוך השם, כנראה לשכן מלמטה, יש לו שם איזה בן או בת שהתחתנו, עושים סעודה של שבע ברכות, וזה, שיהיה במזל טוב. שלמחרת, גם כן, שומע אותו הדבר, שירים, ריקודים. אולי שבעתי 100 משתה, מחה גדולה. עברו 7 ימים, ביום השמיני, גם כן שומע ריקודים, שירים. לא מצנות. מה קרה? אמר, אולי הבן אדם יש לו משפחה גדולה. אז יש לו עוד בן. עברו כמה ימים, הוא פוגש את הזה. כל יום הוא שומע. אבל לא ידעתי שהמשפחה שלך כל כך גדולה, ברוך השם, כל יום יש לך שם ריקודים, כל יום שירים, תזמורת, נגנים. אומר לו,
זה לא, זה שם אולם שמחות, זה לא הילדים שלי. הרקדנים שרקדו אתמול, זה לא הרקדנים שירקדו היום. מי שירקוד היום לא ירקוד מחר. היה אומר החפץ חיים, תודה לך. חטוף ואכול, חטוף ושתה, די על מדם ילה בהילולה. הרקדנים שרוקדים היום, זה לא אלה שירקדו מחר. היום יש לך אפשרות, תתפוס, תחטוף. מי אמר שמחר אתה תוכל? מי אמר שמחרותיי? סיפרתי לך, מה שהחפץ חיים עצמו. הלך פעם לעיירה. פגש שם היהודי, אמר לו, דימר איתו, אמר לו, מה עם הלימוד, מה עם זה? אמר לו, כבוד הרב, אני עסוק פה באיזה מקולת קטנה, אני אמצא מישהו שיחליף אותי, אני מבטיח לרב, 20 שעות בממה אני אשב ללמד. טוב, עברו 25 שנה, 25 שנה עברו. החפץ חיים עבר באותה עיירה, שוב פעם הזדמן לו עבר באותה עיירה, פגש את אותו בן אדם. היה בהתחלה בן, לא יודע בן כמה, תוסיף לו 25 שנה על הגיל שלו. אומר לו החפץ חיים, נו, מה נשמע רבי יהודי וזה, ואיך אתה מרגיש, ומה עם הלימוד תורה? אומר לו הרב, אני, המפעל גדל, אני אמצא מישהו שתעסק במפעל, אני אשים מישהו שילמד, זה, אני אלמד. אמר לו החפץ חיים, אתה אומר מה זה, אל תאמר לי כשיפנה, שני שמה לא תיפנה. אז אמר, כן, אני אמצא מישהו, ובזור, איפה אתה תמצא? מי יערב לך שתמצא? כל אשר בכוחך לעשות, עשה. מה שאתה יכול, תחטוף, תעשה, אל תחכה, אין שום ערות. כתוב במגילה שמרדכי שלח להגיד לאסתר את פרשת הכסף ואת אשר אמר המן, לשקול על מזה המלך ביהודים, לאבדם. אומרת לו אסתר, תראה מה אני אעשה? אני 30 יום לא נקראתי לבוא אל המלך. כאשר עבדתי, עבדתי. מרדכי שומע את זה. ואם אחרי יש לך אישי, בית הזאת, ואם אחרי הצלה יעמוד ליהודים, מקום אחר, ואת בית המכתבנו, ומי יודע מה את כתבת? מה זה? מה קרה? אני אומר לך דברים של היגיון, דברים של טעם. תראה, אני 30 יום לא נקראתי לבוא אל המלך. במוקדם ובמאוחר, המלך יקרא לי, אני המלכה. הוא יקרא לי, אסתר, יאללה, נעשה איזה סעודה. אני אדבר איתו, יגיד לו, תשמע, אדוני המלך, איש צר ורב, המנהרה הזה. מה קרה? אמר למרדכי, תדעי לך, מה שאת יכולה היום, מי מבטיח לך מה? היום את יכולה להיכנס למלך. סכנה, לא סכנה, היום את יכולה. מי יודע אם את כזאת הגעת למלכות? תיכנסי! מה את מחכה למחר? מחכה למחר זה סגולה שלא תעשה. אמר על זה עוד מישהו, אבל אני לא זוכר מי. הוא אמר, אתה יודע מה זה להיות יום אחד בבית של אחשוורוש? זה לקבל מכות קור ברוחניות. אתה יודע מה זה להיות שם? אומר למרדכי, אם היום עוד ענית לי, שאמרת שאת מוכנה, רק שלא נקראתי לבוא אל המלך, מחר את בכלל לא תעני לי. את יודעת מה זה, אם היום את יכולה, תעשי מהר. מחר את כבר לא תעשי. לך תדעי את איזה מכת קור של רוחניות תקבלי שם. זה לא בקרבה של המן והחשבראש. מה שבן אדם יכול לחטוף, יחטוף ויעשה. וזה הרווח שלנו, זה המצוות וזה המעשים טובים. זה מה שהולך לפנינו. זה מה שהולך לפנינו. כתוב בבגדי כהונה שעשו את הציץ, דבר יפה ראיתי היום שהחתם סופר אומר, מביא את זה בשם אבא שלי, החתם סופר, ועשית ציץ זהב טהור, ופיתחת עליו פיתוחי חותם קודש להשם. אז יש פה את הרמז הידוע שהגאון מווילנה אומר שיש שלוש מפתחות שהקדוש ברוך הוא מסר, לא מסר לאף אחד, רק בידיו, מפתח של חיה, לידה, תחיית המתים ומטר, גשם. זה פיתוחי חותם, חותם, ראשי תיבות, חיה, תחיית המתים, ומם, זה מטר. זה קודש להשם, זה רק בידיים של הקדוש ברוך הוא. אבל החותם סופר אומר ככה. כתוב בגמרא שהציץ היה מחפר על גבהות, על גאווה. הציץ מחפר על העוון הזה. אז לכן הם שמים את הציץ ככה למעלה, וכתוב עליו קודש להשם. אבל הוא אומר, ויגבה ליבו בדרכי השם, גאווה כזאת מותרת. ויגבה ליבו בדרכי השם, עוד רבה, תתגאה, אני אעשה כזאת עבירה? לא מתאים לי, אני? גם אלה אם היה איזה נבך, טוב, נו, שילך לעשות. אבל אני, כזה אדם חשוב, יעשה. רגע, רגע, מתי אתן לי את כזה גאוותן? לא, כאן מותר, תגיד, ויגבה ליבו בדרכי השם, אני אעשה כזה דבר, לא מתאים לי. אומר ושמת אותו על פתיל תכלת, איפה שמים את הפתיל תכלת, איפה שמים אותו? שמים אותו על המצח, גאווה אסור,
אבל קודש להשם, גאווה שהיא קודש להשם, זה מותר. תתגאה, ויגבה לימו בדרכי השם, עד רבה. שבן אדם ימנע את עצמו, מה שאתה יכול לעשות, למנוע מעבירה, תמנע. גם אם תגיד, אני גאוותה, אני הכל. כן, צמוכה, מגלומן. שמעתי פעם, היום זכה אליהו, שאמר, להסר השטן מלפנינו ומאחרינו. לפני שהאדם עושה מצווה, יצר רע בא לאדם. מי אתה ומה אתה? עפר לתולעה, רימה לתולעה. מה אתה בכלל תעשה כזאת מצווה? אז זהו. אנחנו לכבודים ממך, זה אנשים מכובדים, שהם יעשו את המצווה. אני אעשה את זה, אז הוא לא צריך. אחרי שבן אדם עושה את המצווה, אז יצר רע בא אליו. אתה התגברת על יצר רע. אתה יודע, מי אתה? אתה רק תיכנס עכשיו לבית הכנסת, כולם צריכים לעמוד לכבודך. עוד רגע נשקול לך גם את היד. ואם פעם מישהו יפגע בזנב כבודך, הוא לא פגע בך, הוא פגע בכבוד תורה. אתה צריך להשפיל אותו, אתה צריך לרמוס אותו. ודאי, צריך. אומר, והסר השטן מלפנינו ומאחרינו. אנחנו מבקשים שהקדוש ברוך הוא יוציא את השטן מלפנינו. לפני המצווה, הוא אומר לך, עזוב, מי אתה? אחרי המצווה, מה, אתה יודע מי אתה? איזה נהיית, ראש כל בני הגולה נהיית. תוזיז לי אותו, מלפניי ומאחריי תוזיז אותו. הפוך צריך להיות. לפני המצווה, יצרה להגיד לאדם, מי אתה? לא אני, הבן של אברהם יצחק ויעקב, אני לא אעשה את המצווה הזאת, איך אפשר? אחרי המצווה יבוא לך, יגיד לך, אתה יודע מה אתה? לא, שום דבר, מה עשיתי? כלום, אני, לא, אתה יודע כמה מצוות שיש שאני צריך לעשות? זה יגבל לבוא בדרכי השם, זה אדרבה, זה צריך לעשות. ברוך הדורא לעולם, אמן ואמן.